זה לא, בן ובת זה לא רק כפשוטו, איש ואישה או זכר ונקבה בעולם, אלא למעשה זה בכל העולמות יש בחינה של בן ובת, כמו שכתוב בפרשת בראשית, זכר ונקבה ברעם. הזכר ונקבה ברעם, זה, הכוונה זה בכל העולמות. בכל מקום יש בחינה כזאת, והבן ובת למעשה מרמזים על בחינות רוחניות. אם כשאנחנו רוצים, בעיקר אנחנו לומדים את הסיפורים, את התורות של רבנו, הלכה למעשה לגבינו, מה זה אומר הבן והבת לגבינו? הבן והבת זה שתי כוחות רוחניים שנמצאים וקיימים בכל אדם. בכל אדם יש בן ובת. אנחנו מורכבים משתי הכוחות האלה, כאשר החלוקה הראשונה, אפשר לראות את זה בכמה בחינות. החלוקה הראשונה של הבן והבת זה הבן זה הכוח של הדעת בתוכנו וכוח המלחמה שבתוכנו. פירוש הדבר שבעולם הזה צריך ללמוד ולדעת, להבין, לברר מה האמת, מה השקר, מה הטוב ומה הרע. זה לא מובן מאליו. אנחנו לומדים את זה, כל החיים שלנו אנחנו בעצם לומדים לברר את האמת מתוך השקר, את הטוב מתוך הרע. זה נקרא כוח הדעת. הדעת הוא המברר, זה כוח הבירור בתוכנו. לכן אנחנו גם רואים שהחטא היה בעץ הדעת טוב ורע. שבתוך הדעת התערבב, בתוך עולם המחשבות שלנו, התערבב טוב ורע. העבודה שלנו בעולם הזה זה ללמוד מה טוב, מה רע, מה האמת ומה שקר. וזה לא מובן מאליו. כי אם כל אחד יכול להסתכל על עצמו, ייקח כמה שנים אחורה, אני רואה כמה שהוא היה מבולבל ביחס למה שהוא יודע היום. לדוגמה, בעולם, בתרבות המערבית, שהעולם החילוני שלנו, כולנו עברנו דרך זה ומכירים את זה, לדוגמה, אין מושגים של מוסריות במידות. כמעט, אחד הטענות שיש לי כלפי כל העולם החינוכי החילוני זה, שאף פעם לא מלמדים על מידות. תמיד כמה אתה יודע יותר טוב בכל מיני מקצועות. בסדר, אין בעיה לדעת טוב במקצועות. אבל מה עם המידות, להתגבר על הכעס, לרחם על השני, לעשות חסדים? זה דוגמה פשוטה של ברור הטוב מהרע, במציאות העמידות שלנו. אבל זה לא מספיק, זה לא מספיק, מכיוון שגם כשאדם יודע ולומד, אחר כך צריך הרבה מלחמה לחיות על פי מה שאנחנו לומדים. זה שאדם יודע את זה, זה עדיין לא אומר שהוא נמצא במציאות הזאת. למשל, אם אנחנו מבינים שמידת הכעס זה מידה לא טובה, אדם שרוצה לדעת את זה, זה בשעתיים הרצאה מקיפים את כל הפשט רמז רש סוד, שלמה עמידת הכעס זה מידה לא טובה. לחיות בלי כעס, כמה זמן זה לוקח? 60 שנה. על כל שעתיים של לימוד, אחר כך צריכים 60 שנה של עבודה, ולהשיב את זה ללב. כמו שכתוב, ידעת היום וידעת, זה בירור הטוב מהרע, ואחר כך בשירות הלבבך. השירות הלבבך זה עבודה באמת הכי קשה. אבל צריך את שתי הבחינות האלה, וזה נקרא, כל זה נקרא בחינת הבן שבתוכנו. ולעומת זה, בחינת הבת שבתוכנו זה עניין אחר לגמרי. זה כוח ומציאות רוחנית אחרת לגמרי. הבת, כמו שהמסילת ישרים כותב בתחילת הספר, הרמח"ל כותב בתחילת הספר מסילת ישרים, הוא כותב שהבת שבתוכנו, זה בלשון של הרמח"ל, לא נברא אדם אלא להתענג. זאת אומרת שיש צורך עמוק מאוד בתוכנו לקבל תענוגים שתחת הכותרת תענוגים זה חיות, זה שמחה, זה עושר, מנוחת הנפש, שלוות הנפש. אין מציאות שאדם לא יחפש את זה. זה צריך לדעת, על זה אנחנו, אין לנו בחירה אם לחפש את זה או לא לחפש את זה. אנחנו בוודאי מחפשים את התענוגים האלה. כל אדם, כל המחלוקת היא בעם ישראל זה איפה מוצאים את זה. יש כאלה שאומרים, שמוצאים את זה בתורה, בתפילה, במצוות, התבודדות, התקרבות לצדיקים. יש שיטה שאומרת שזה נמצא בתאילנד. יש כאלה שאומרים שזה בדרום אמריקה. כל אחד יש לו בעצם סברה. אבל צריך לדעת, השורש הוא אחד. הנפש שלנו מחפשת את החיות ואת התענוגים, וברגע שאין את הבירור של הדת, של הבן, והבן לא מלמד את הבת שבתוכנו, לא מלמד את הבת שבתוכנו, הבת הולכת לאיבוד. זאת אומרת, בלי דעת, בוודאי שאדם הולך לאיבוד. זה, אין אפשרות אחרת. אז הבן שבתוכנו למעשה, הוא מחפש, הוא מלמד, הוא צריך ללמד את הבת שבתוכנו,
את המקום האמיתי. בדרך כלל, כמו שאמרנו קודם, שהלב מתנגד ונלחם עם העצה האמיתית, עם הדעת האמיתית, כמו שנתנו דוגמה. הבן שבתוכנו, שזה השכל והדעת, אומר שמידת הכעס זה מידה לא טובה. איפה ההתנגדות נמצאת? במקום של הבת, במקום של הלב, כי הבת היא בעיקר נמצאת בלב. אבל במקום של הלב היא מתנגדת, ואז מה קורה? אין שלום בית. הבן והבת שבתוכנו, אין ביניהם שלום בית, זה יוצר את כל השלום בית, הבעיות של השלום בית בעולם. כשאין שלום בית בתוכנו, ממנה זה גם מושלך החוצה. זה הבא התליה. לכן צריך לעשות שלום בית בתוכנו. למעשה, כל הסיפור שרבנו מספר בשבעת הקבצנים, זה ההתקשרות של הבן והבת, וכמו שאמרנו, זה הבן והבת שבתוכנו. בשבוע שעבר הזכרנו שהשכינה זה אור השם שמתגלה בעולמות, בנפרדים, בתוכנו, אצל המלאכים, בכולנו. ויש שאלה שבאמת שואלים אותה. השכינה זה בלשון של נקבה, לא בלשון של זכר. נשים לב, השכינה זה בלשון של זכר. ובאמת הבן שלי שאל אותי, למה, אבא, למה השכינה נקראת, מה, היא אישה? שאל אותי. באמת, מה, באמת זאת שאלה קשה. למה השכינה באמת בלשון בת? אלא הסיבה היא, בגלל שעיקר תיקון השכינה. השכינה באמת זה גילוי המלכות של הקדוש ברוך הוא בעולמות הנפרדים. זאת אומרת, עולמות הנפרדים אנחנו מתכוונים, בריאה, יצירה, עשייה, זה המלכים וזה העולם שלנו. וכשהאור מתגלה בעולמות, זה נקרא אור השכינה. ושכנתי בתוכם, מלשון, ושכנתי בתוכם. למה השכינה נקראת בלשון, דווקא בלשון בת ולא בלשון בן? מכיוון שעיקר, יש כמה סיבות, באמת יש כמה סיבות, אבל עיקר הסיבה, הסיבה העיקרית היא, שעל ידי שאנחנו מתקנים את הבת שבתוכנו, ויודעים מה זה, תיקון הבת שבתוכנו, על ידי זה אנחנו בעצם ממשיכים את אור השם לעיר בעולמות. כנגד זה נקראת השכינה בלשון בת. אנחנו צריכים, העיקר זה לתקן את הבת שבתוכנו. התיקון הבת שבתוכנו, זה תיקון התענוגים שבתוכנו. ומהו תיקון התענוגים? תיקון התענוגים זה, לחיות את התענוגים, האהבה שבתענוגים, הבחינה של אסתי תנהג על השם ורכיבתיך על במתי הארץ, יש אין סוף תענוגים בקדושה, אבל קשה להשיג אותם, יש מסכים, יש מלחמות בעולם הזה, לכן אנחנו מתבלבלים, לכן אנחנו כל כך נלחמים. כשאדם זוכה לעלות את הבת שבתוכנו, כמו שאמרנו, שהבת שבתוכנו זה המקום של התענוגים, זוכה לעלות את זה אל הקדושה, אז על ידי זה אנחנו מעלים את השכינה. זאת אומרת, מה זה נקרא לעלות את השכינה? לעלות את השכינה זה הכוונה לגלות את אור השם בעולמות, בעולם הנפרדים. לכן זה אחת הסיבות העמוקות מדוע השכינה נקראת בלשון בת, כי זה כנגד הבת שבתוכנו, כנגד המקום שרוצה תענוגים שבתוכנו, לכן זה נקרא בשם הבת. והרבנו אומר בתחילת הסיפור שהם הלכו לאיבוד ביער, שבוע שעבר דיברנו שהיער זה גימטריה. 280, זה מרמז על העניין של פאר דינים, מה זה? זה כל ההסתרות של העולם הזה. כל המציאות של ההסתרות של העולם הזה, זה נקרא ללכת לאיבוד ביער, לכן גם, ברחו דרך היער, ברחו זה בחרו, זה אותם אותיות, כל הבחירה זה בזמן ההסתרה. כי כשאין הסתרת פנים, אין בחירה. מדוע? כמו שיהיה לעתיד לבוא, שיבוא משיח צדקנו, אף אחד לא יוצא, אף אחד לא יהיה לו נטייה לרע. מדוע לא יהיה נטייה לרע? כי האור של השם, החיות, השמחה, התענוג, יהיה כל כך גדול, לא יהיה, זה יהיה השטות הכי גדולה ללכת לחפש את זה במקומות אחרים. פשוט זה יהיה באתגליה. כאשר עכשיו זה בהסתרה, יש לנו את הבחירה. ובאמת, אם נשאל את השאלה, כי רבנו לא אומר את זה פה, רבנו אומר, והיה היום והיה בריחה באיזה מדינה, וברחו כולם, ובדרך בריחתם עברו דרך איזה יער, ונאבדו שם הבן והבת. אנחנו זה הבן והבת, ואנחנו בצלנו נאבדנו שם. לכאורה, אם נשאל, למה ברחו? בסיפור, רבנו לא מרמז שום דבר, למה הם ברחו? אם אנחנו מדברים, אם הפירוש זה, וזה הפירוש באמת שזה בריאת העולם, על היסוד הזה, אז למה בריאת העולם הייתה על היסוד הזה? באמת אנחנו יודעים, שחזל כבר אמרו, שלא יהיה נעמה דחיסופה. כל זה שזה לא יהיה נעמה דחיסופה. צריך קצת להתבונן בנקודה הזאת, מה זה העניין הזה שלא יהיה נעמה דחיסופה. נעמה דחיסופה זה הכוונה לחם הבושה. שלמעשה נקבל את כל השכר לעתיד לבוא,
הקדוש ברוך הוא הרי יכול לתת לנו את הכל. היווצר מהשם דבר, הקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא יכול לעשות הכל. אבל אם לא נעבור את המציאות של כל מה שקורה עכשיו, אם אנחנו לא נעבור את זה, אז למעשה המציאות של התענוג שיש לנשמות עם הקדוש ברוך הוא אחר לגמרי. זה מהות אחרת לגמרי. זה לא שאנחנו עכשיו מקבלים יותר בגלל שאנחנו עומדים בניסיונות של העולם הזה, עוברים את הניסיונות של העולם הזה, זה לא בגלל, זה לא כדי שנקבל יותר. זה קבלה אחרת לגמרי, זה מהות אחרת לגמרי. והקשר שיש לאדם שעובר את העולם הזה, הוא יוצר בעולם הזה קשר עם הקדוש ברוך הוא במהות, במהות אחרת לגמרי. בליקוטי הלכות, בהלכות הרב, הלכה ג', כותב רבי נתן, שכל זה זה בעצם להתבונן קצת, מה זה המהות האחרת, אבל רבי נתן כותב שמה, שפה בעולם הזה מתגלים, נבראים ונולדים בתוכנו, רצונות אחרים לגמרי להתקרב לקדוש ברוך הוא. היסוד עומד על הנקודה הזאת שמתגלים בתוכנו, תודה רבה, שמתגלים בתוכנו רצונות חדשים לגמרי, אחרים לגמרי, שלא יכולים להתגלות אלא על ידי שאדם עובר את המציאות של העולם הזה. אז פה נתבונן קצת בעניין הזה, מה זה הרצונות האחרים. אם ניקח משל פשוט, פשוט מחיינו, מתי האדם ירגיש שהוא מאוד רוצה ואוהב לאכול? מתי יתגלה בתוך האדם הרצון והשתוקקות לאכול? מתי זה יקרה? זה פשוט. בעל הסולם כותב שהתענוג של האכילה, התענוג של האוכל, הוא לא בא מאיכות האוכל. זה טעות של העולם. זה לא כמה שהאוכל יהיה יותר טעים, ככה האדם יותר יתענג על האוכל. אלא התענוג של האוכל, מה בעצם גורם את התענוג של האוכל? באמת רק דבר אחד, הרעב. הרעב, הוא גורם את האוכל. האוכל יכול להיות האוכל הכי טעים בעולם. אם אדם לא רעב, הוא בכלל לא רוצה את זה. לעומת זה, האוכל יכול להיות הכי פשוט בעולם. אם אדם רעב, הוא ירגיש בזה תענוגים עצומים. אומר בעל הסולם, באנו לעולם הזה בשביל תיקון הרעב. זה הבחינה של המציאות של העולם הזה, זה העניין של תיקון הרעב. אבל לכאורה, שאלה שרבי אלעזר שואל את רבי שמעון בזוהר הקדוש, אומר, בסדר, הנשמה בעולם הזה, היא מרגישה את החסרון. לכן יש לה, שזוכים, הזוכים להרגיש כמה אנחנו בעצם משתוקקים ורוצים בעצם את קרבת השם. אבל נניח שאדם זכה, היה בעולם הזה והרגיש את זה וצעק, ועשה מה שהוא צריך לעשות. אבל הרי אחרי 120 שנה, אדם עולה למעלה, שם אין את החסרון. אז מה יהיה, בסדר, אולי בחודש הראשון הוא זוכר את הזיכרון, ניקח שנה הוא זוכר את החסרון שהיה לו בעולם הזה. הזוהר הקדוש אומר, הזוהר הקדוש כותב, שאדם יוצא מן העולם, שנה עדיין רשימו של העולם תמון בו. רשמי מציאות העולם עדיין חקוקים בתוכו. לכן, האדם לא יכול לעלות ישר, ככה כאן בזוהר, לא יכול, אפילו אם מגיע לו, הוא לא יכול לעלות לגן עדן עליון. אי אפשר מיד שהוא יוצא מן העולם, הוא חייב ללכת לגן עדן תחתון. למה הוא צריך ללכת לגן עדן תחתון? כדי לעבור שנה של תהליכים של למחוק את רשמי העולם הזה. ככה כתוב בזוהר הקדוש. אבל אין מה לדאוג, גם בגן עדן תחתון מאוד טוב. מה? חיזוי דאלמא, כן, נכון. חיזוי דאלמא. אבל מי שמודאג מזה שהוא צריך לעבוד דרך גן עדן תחתון, אז לא צריך להיות מודאג. יש שם תנאים טובים, הכל מסודר שם, זה טוב שם. אז שואל רבי אלעזר את רבי שמעון, אז בן אדם, אני אומר, אני מבין, אדם בעולם הזה מרגיש את החסרון, אבל אחרי שנה, שנתיים, שהוא כבר למעלה בעולמות הרוחנים. שם אין חסרון, ברוך השם, שם יש רק עליות ועליות ותענוגים. אז מה הועילה המציאות של העולם הזה? אז אמר לו רבי שמעון בר יוחאי לרבי אלעזר, הוא אומר דבר נפלא. הוא אומר שהפעולה, המציאות של החסרון שבעולם הזה, יצרה בחינה רוחנית שתלווה אותנו לנצח נצחים. מה שאי אפשר להבין את זה. אנחנו לא יודעים מה זה העולם הרוחני, אז אנחנו לא יכולים להבין את זה. אין לנו איזושהי השערה, השגה, הרגשה בדבר הזה, כי אנחנו לא יודעים מה זה עולם רוחני. אבל בעולם הרוחני, אדם עכשיו פתאום מרגיש שהוא מאוד כוסף לקדוש ברוך הוא. ורץ לעשות שעה, התבודדות, התפלל, אמרתי כל הכללי, נסע ליוסף הצדיק, לא משנה, לא משהו. פעל עם זה איזו פעולה. הרגשת החסרון הזאת,
הולכת עם האדם הזה לנצח נצחים. מה הכוונה? כל פעם למעלה היא תתעורר מחדש, ומיד האדם יקבל אורות, חיות ותענוגים חדשים. אחר כך עוד פעם זה יקרה, ואז הוא יקבל זה חדש לגמרי. זה כל פעם יהיה חדש, וכמה זמן זה יתחדש, זה מה שאנחנו לא יכולים להבין את זה. לכן הידוע שבספרי המקובלים מכנים את הקדוש ברוך הוא בלשון אין סוף. מה זה הכוונה? למה מכנים אותו אין סוף? יש כמה סיבות לזה. מה זה המושג הזה אין סוף? אחד הפירושים זה שיש לו אין סוף זמן, אין סוף תענוגים לחדש אצלנו, והמחשבה לא יכולה לחשוב בזה. אי אפשר להבין את זה. אם היו אומרים לנו, היו סוגרים איתנו עסקה, שבעולם הזה אתה מרוויח 100 מיליארד שנה, 100 אלף מיליארד שנה, עוד היה, עוד איכשהו היינו יכולים לחשוב על זה. אבל זה לא נגמר. זה נוצר מציאות אינסופית. וממה התענוג מתחדש למעלה, ממה הוא מתחדש? ממציאות החסרון שלנו בעולם הזה. זה כמעט לית מחשבה תפיסה בכלל בנקודה הזאת. אפילו לא. אפילו לא. נכון? נכון. ברוך אתה, אדוני, נכון. לא משהו הכל יגדור. ראיתי באחד הספרים, אחד הספרי המקובלים שאומר, שלעתיד לבוא, לאדם יהיה איזה פליאה. יהיה לו איזה קושייה. לעתיד לו. מה תהיה הקושייה? ככה הוא כותב. איך יכול להיות של כל כך קצת שעברתי פה בעולם, אני מקבל כל כך הרבה? אז זה קושייה שהקדוש ברוך הוא משאיר בבריאה. כמו שאמר, זה נכון. אבל באמת, אם אדם חושב על זה, אז מה זה 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ובעזרת השם עד 120 שנה, מה זה לעומת 120 אלף מיליארד שנה? זה אפילו לא... וזה יוצר את כל וזה יוצר את הנצח. כל המיליארד זה יוצר פה. באמת שאנחנו מתבוננים, חשוב מאוד להתבונן בנקודה הזאת, כדי מכאן, קצת כמובן, להשיב אל הלב קצת את הנקודה הזאת, מה אנחנו מרוויחים מכל נקודה בעולם הזה. לא רק שדווקא שאנחנו עכשיו זוכים לעסוק בדברים גדולים, אדרבה ואדרבה, שזוכים לעסוק בתפילה, בתורה, במצוות, ודאי שזה דבר גדול. אבל עצם המציאות של הרגשת החסרון בעולם הזה, מה היא פועלת לנצח נצחים? אם נתבונן בזה כך, ודאי שזה מאיר מאוד את המציאות שלנו. יש איזה סיפור, כדאי שפעם סיפרנו את זה, הסיפור עצמו הוא מאוד ידוע, אבל יש איזה פרט במעשה הזה, לפני כמה שנים ראיתי דבר תורה של הרב מורגנשטיין, אז הוא כותב, שאחד הניסיונות של הנשמות בגן עדן, לפני שהן באות לעולם זה, שהן כל כך רוצות כבר לבוא לעולם הזה, לעשות את העבודה, הן משתוקקות לזה. יש להן בחינה שנקראת דחיקת השעה למעלה, כבר לבוא לעולם. יש כרגע, הוא כותב שם, הוא מסביר את זה בעומק. ראיתי איזה סיפור, למעשה, סיפרתי את זה לילדים, אז ראיתי איזה פרט, הסיפור הוא ידוע, אבל יש שם איזה פרט, שאף פעם לא שמתי לב לזה. הסיפור הידוע זה על יוסלה קמצן קדוש. אז זה סיפור אמיתי שהיה בקרקוב לפני בערך 350 שנה. הידוע היה אדם עמיד מאוד, ולא היה מוכן כל החיים שלו לתת פרוטה לצדקה. כמה שדיברו איתו, היה אדם נעים הליכות, אבל כסף הוא לא מוכן להוציא. אחרי שהגיע יום פקודתו, אז אפילו החבר'ה קדישה של קרקוב לא רצו לקבור אותו אפילו, מרוב שהם כעסו עליו. יומיים הוא היה מוטל בלי קבורה, עד שהרב של קרקוב פסק שלנו יש מצווה לקבור אותו, והוא כבר ישלם. אז מה שהוא כבר עשה, זה לא העניין שלנו, זה כבר יש חשבונות למעלה. באותו שבוע, ביום חמישי, כל עניי קרקוב התחילו להגיע לרב, ביקשו ממנו עזרה לשבת. הוא התפלא מאוד, מה קרה? מה שבוע, מה יום חמישי משאר הימי חמישי? אז הם אמרו לו, שתמיד החנווני, הקצב, היה נותן להם לשבת, עכשיו הוא לא נותן להם. הוא קרא להם ואמר להם, למה אתם הפסקתם לתת? ואז הם גילו את הסוד של יוסלה קמצן קדוש, שלמעשה עשרות שנים הוא הוזיק את כל עניי קרקוב. וכל העשרות שנים האלה, הוא לא הפסיק לקבל ביזיונות אינסופיים, על זה שהוא לא רוצה לתרום. כשהרב הבין את זה, הבין מה היה פה,
בשבת בבוקר הוא גזר תענית, הוא אמר, אנחנו יומיים, האדם הכי צדיק, הכי קדוש שהיה אצלנו בקהילה, איך התנהגנו אליו, לא רצינו לקבור אותו יומיים. הוא אומר, אנחנו חייבים לתקן את זה, בשבת הוא גזר תענית, ביום ראשון שכל אנשי קרקוב התענו. ביום ראשון בבוקר, הרב של קרקוב בא לתפילה, ואמר להם, אנחנו לא מתענים. אמרו לו, למה הרב? אנחנו רוצים, אנחנו צריכים לחפר את זה. אמר להם, אין צורך, הלילה יוסל לבא אליי בחלום. וביקש ממני לבטל את התענית. אז הוא סיפר לו, הוא אמר לו, תראה, אתם עשיתם, מה שקרה לכם, זה, אני ביקשתי את זה. והקדוש ברוך הוא קיים בי, רצון יראה ויעשה. אז לכם זה קרה כל מה שקרה. אז הרב של קרקוב כבר אמר, ראה את רצון, אמר לו, יוסל, תגיד לי, מה קורה איתך למעלה? אז אמר לו, תראה, אני נמצא במקום מאוד מאוד טוב, אני נמצא יחד עם האבות הקדושים בגן עדן, והוא שאל אותו איך זה בגן עדן, הוא אמר לו, תראה, לא יש סיגון עם משיגי הגוף. אדם בעולם הזה לא יכול להבין מה זה התענוגים של גן עדן. זה אי אפשר, הנשמה בתוך הגוף לא יכולה להבין את זה. אמר לו, אבל יוסל אמר לו, ותדע לך, כשמגיע יום חמישי בלילה בגן עדן, הכי טוב לי בעולם. יש לי נקוד, דבר אחד חסר לי. אמר לו, מה חסר לך? ללכת, להכניס מעטפות מתחת לדלתות של העניים, זה בגן עדן כבר אין. את הדבר הזה כבר אין. זה פירוש הדבר, שהלימוד מהנקודה הזאת, זה שוודאי, הקדוש ברוך הוא נאמן לשלם שכרו, אני השם נאמן לשלם שכר, ודאי שלא יהיה חסר שום דבר. אבל האור הגדול והמעלה הגדולה של לקיים מצווה בעולם הזה, זה דבר שאי אפשר בכלל לתפוס מה זה בשום השגה. הבעל התניא ידוע שבחב"ד יש להם הסתכלות מיוחדת על הדבר הזה, זאת הסתכלות מספרי המקובלים, רק הם מאירים את זה בהערה מיוחדת, והוא כותב שבמצווה מעשית, זה בעיקר במצוות של חסד, במצווה מעשית, אומר בעל התניא, מאיר אור עצמות השם בתוך המצווה. מה שיש דרגות של הערה רוחנית, זאת אומרת שם כתוב בספרי המקובלים, אור העצמות מאיר ברגע שאדם עושה איזה מצוות חסד עם השני. זה נותן לו צדקה, עוזר לו במשהו. בגן עדן אפשר להשיג את אור העצמות. פה בעולם הזה, בלתת שתי שקל, או לעזור לבן אדם לסחוב סל כבד, אדם יכול להשיג את אור העצמות. וכך גבוה הנקודה הזאת. לכן, העניין הזה של ההסתרה, שאנחנו רואים בעולם הזה, זה צריך לדעת, שזה יוצר מהות חדשה, מציאות, זה בורא מציאות חדשה לגמרי, שבעצם הולכת עם האדם לנצח נצחים. עכשיו נסתכל על כל העניין הזה מאוד זווית. יש משל מאוד מאוד ידוע של הבעל שם טוב, המשל של הבעל שם טוב מופיע בפירוש הבעל שם טוב על התורה בפרשת ויתחנן, הבעל שם טוב שכותב דבר מאוד זה, סיפור משל, שהרבי מקומרנה, שהיו מכנים אותו שר בית הזוהר, שממש היה פעל בחינת רוח הקודש, מקובל אלוקי, הרבי מקומרנה, הוא מביא את המשל הזה, בספר שנקרא אוצר החיים, והוא אומר, על הסיפור הזה אומר, שכל סודות הבריאה, מקודם הבריאה, ועד הגאולה, ועד אחרי זה, הכל נמצא בתוך המשל הזה. המשל הוא, עם הרבה פרטים, אנחנו נספר רק מהלך אחד בתוך המשל הזה. המשל מספר שפעם היה סוחר יהודי הפליג על אונייה, והייתה שערה מאוד מאוד גדולה, ואז הוא התפלל, כולם התפללו, והיו גם יהודים וגם גויים שם, וכל אחד התפלל בדרכו שלו. והסוחר היהודי התפלל ואמר, יהי רצון שבזכות אשתי הצדיקה ננצל מהשערה. באמת הם ניצלו מהשערה, ואז עמד לידו סוחר גוי. ושאל את הסוחר היהודי, אמר לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה, למה התפללת בזכות אשתך הצדיקה? למה לא התפללת בזכות עצמך? אז אמר לו, תראה, אני יודע מי זאת אשתי, היא צדיקה כזאת גדולה, בזכותה ראוי להציל אותה למסערה. אז אמר לו, הסוחר הגוי ליהודי, וכי היא עמדה בניסיונות שאתה יודע שהיא כזאת צדיקה? אמר לו, לא, היא לא עמדה בניסיונות, אבל אני יודע, שגם אם היא תעמוד בניסיונות, היא תישאר בצדקותה. אמר לו הסוחר הגוי, בוא אתה מוכן, אני לא מסכים איתך. הוא אמר לו, אני לא מסכים עם מה שאתה אומר, אתה מוכן שאני אנסה אותה? אמר לו, כן.
אז אמר לו, איזה סימן אני אתן לך? הגוי אמר ליהודי, איזה סימן אני אתן לך? אז אמר לו, יש סוד אחד שרק אשתי ואני יודעים את זה. וזה, זה נקרא סוד הטבעת. יש לנו טבעת מאוד מאוד יקרה, היא מאוד חשובה לנו ויקרה לנו. רק אשתי ואני יודעים מהטבעת הזאת, ואנחנו מחביאים אותה. יש לנו איזה קופסה מיוחדת, שאנחנו מוכבד בבית, ואף אחד בעולם לא יודע מזה. אם אתה תביא לי את הטבעת הזאת, סימן באמת שזה באמת, סימן שבאמת אתה הצלחת. אמר לו, בסדר. מה עשה הסוחר הגוי? הסוחר הגוי אמר, טוב, תן לי יומיים לפעול את פעולתי, ואני אבוא אגיד לך, תחכה. אמר לו, בסדר. הוא הלך אל האישה, ואמר לה, בעלך שלח אותי לשליחות מאוד חשובה, הוא נמצא באיזשהו מקום, הוא צריך סכום כסף מסוים, והראיה שהשליחות שלי היא אמיתית, שבאמת בעלך שלח אותי, זה שהוא גילה לי שיש ביניכם סוד, שיש טבעת תמונה, והוא אמר שהסימן שאני באמת שליח אמיתי, זה שאני אגיד לך שיש את הטבעת ואף אחד בעולם לא יודע, אז ממני בוודאי שהוא סיפר לי את זה, ועכשיו את תתני לי את הכסף ואת הטבעת ואני אלך זה, ואני אלך את זה לבעלך, זה השליחות. שהאישה שמעה את זה, היא אמרה באמת אף אחד לא יודע מה הטבעת, אז אם כך זה שליחות אמיתית. נתנה לסוחר הגוי את הטבעת ואת הכסף, והוא הלך, הוא בא אל הבעל ואומר, אתה רואה, הנה הטבעת, לא רק זה, היא גם נתנה לי כסף, פיתיתי אותה. הסוחר היהודי, אמנם לא היה לו ודאות, אבל מצד שני, איך הוא הביא את הטבעת? הוא לא חשב על התחבולה של הגוי. כלומר, איך הוא הביא לי את הטבעת? אז כשהוא בא הביתה, כבר לא היה פניו כתמול של שום. והאישה באמת התפלה, מה קרה? למה התקלקלה בינינו אהבה? אבל הוא אמר, אני רוצה לבדוק את זה בעצמי. ואז הוא עשה מעשה שלם. הבעל, הוא היה אדם עשיר, הוא שכר אונייה עם מלאכים, והוא אמר, עכשיו אני אחראי על האונייה הזאת, אני בא לאונייה הזאת, הכל תעשו על פי, והם הסכימו, כמובן, שלם מה זה מסכימים. הבעל בעצמו התחפש לרב חובל, בלשון של הבעל שם טוב, שינה לבושו, כסותו ומראהו, בן אדם אחר, והוא עשה מעשה, הוא חטף את אשתו לאונייה, והוא הרב חובל של האונייה, חטפו אותה לאונייה, סגרו אותה בתוך התא, והאונייה הפליגה לדרכה. ואז, אחרי כמה שעות, הוא קרא לה, הוא אמר לה, את רוצה לאכול ולשתות? אמר לו, ודאי, מה, איך אני יכולה לחיות? אז אמר, תנשקי לי ואז אני זה, ואז אני מוכן לתת לך אוכל. היא אמרה לו, לא, אני לא מוכנה בשום פנים ואופן. אמר לה, אין בעיה, תחזרי לתא. אבל הוא חיכה עוד כמה שעות, שהיא נחלשה כבר מאוד, כבר לא הייתה לה ברירה, זה כבר היה פיקוח נפש, אז היא הסכימה. וכך הוא עשה, ככה הוא כל מיני ניסה אותה בדבר הזה. בשלב מסוים, אבל השם טוב מספר, היא ברחה מהאונייה, והיא עברה הרבה הרפתקאות, ועברה סיבוב גדול, ובסוף אחרי חודשים, אפילו אולי יותר, היא חזרה הביתה. חזרה הביתה, שהיא נכנסה הביתה, אבל היה בבית, ואז היא באה אליו, אמרה לו, איפה היית? איך נתת שיחטפו אותי? אז אמרה לה, מה קרה? ואז היא סיפרה לו שחטפו אותה והיה רב חובל, והיא מספרת לו את כל הסיפור בצער מאוד גדול. אומרת, אתה יודע מה הייתי צריכה לעשות כדי לחיות? הייתי צריכה לנשק אותו. אתה יודע איזה צער יש לי מהדבר הזה? היא מספרת לבעלה כמה בצער. ואז ראה בעלה את גודל צערה, ואז הוא אמר לה, אני ממש מבקש ממך סליחה ומחילה, והתחיל לפייס אותה, ואמר לה, אשתי יקרה, אז אני הייתי. אז תדעי לך, כל הסיפור הזה, זה אני בעצמי הייתי. מעולם אף אחד לא הייתי עם אף אחד אחר, זה הכל, זה אני הייתי. ועל הצער הגדול, כשהוא עשה לה את זה, פייס אותה ונתן לה מתנות יקרות מאוד. אז זה, בקצרה, זה המשל של הבעל שם טוב. אז זה למעשה, הבעל שם טוב אומר, שזה הפנימיות של כל מה שקורה לנו בעולם הזה. יש פה יסודות מאוד מאוד פנימיים של מה שקורה לנו בעולם הזה. אז נשים לב, האם האישה הזאת היא נאמנה לבעלה או לא נאמנה לבעלה? ודאי שהיא נאמנה לבעלה. למה היא בכלל הגיעה למצב שהייתה צריכה לעשות פעולות כאלה? כי לא נתנו לה לאכול. יהודי הולך לחפש דברים בעולם הזה, תאוות או חיות או איזה תענוג בעולם הזה, מה פתאום שיהודי בכלל לחפש את זה?
אנחנו בני מלכים, אנחנו שייכים בכלל לאור האלוקים, מה פתאום שחפש את זה בכלל בעולם הזה? פשוט חטפו אותנו. חטפו אותנו בים, הים זה החיים, יש הסתרת פנים נוראית, והאדם לא יכול לחיות, אז הוא הולך לחפש מקורות של חיות. אבל בשלב מסוים, שאדם מתעורר בתשובה, והוא מצטער, למה חיפשתי את זה במקומות כאלה, למה בעצם הייתי צריך לעבור בכלל את הדברים האלה, ואז הוא עושה תשובה לדבר הזה. אז קודם כל צריך להתחרט, קודם כל זה הבעל שם טוב אומר, קודם כל היא הצטערה, היא התוודדה לפני בעלה. אבל בשלב מסוים, וזה נקרא תשובה על תשובה. מה זה בעצם שזדונות מתהפכים להיות זכויות? זה התשובה על תשובה, זה התשובה מהאהבה. למה שזדונות יתהפכו להיות זכויות? בעולם הזה אדם עשה דברים לא טובים, נגד החוק, עשה עבירות. נניח שמצאו את כל הסיבות למחול לו. יכול להיות, בסדר, מחלו לו. אבל בוא נשאל את השאלה, יש מציאות שעבירות שהוא עשה, יקבל איזה שכר? יכול יותר, מה נגיד לו? תלך הביתה. בסדר, אתה פטור מן העונש, אבל למה שיקבל איזה שכר? מאיפה שמענו מציאות שעל עבירות מקבלים שכר? לכן איך זדונות מתהפכים להיות זכויות? איך זה יכול להיות כזה דבר בכלל, המציאות הזאת? אבל זה הסיפור, הוא מלמד אותנו. הזדונות מתהפכים להיות זכויות, הגמרא אומרת שזה שאדם שעושה תשובה מאהבה. אדם עושה תשובה מאהבה, אז הזדונות מתהפכים להיות זכויות. מהי תשובה מאהבה? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין בספר צדקת הצדיק באות מם. מהי תשובה מאהבה? שאדם מגיע למקום שהוא כך מצטער, הרי אתה כל החיות, אתה הכל, כל השמחה, כל העושר, כל התענוגים. למה הייתי בכלל צריך ללכת לחפש זה במקומות אחרים? אדם מתחיל להתמרמר על זה. אז אומר רבי צדוק, ומגלים לו שמעולם הוא לא היה בכלל במקומות אחרים, וגם שהוא היה נדמה לו שהוא היה במקומות אחרים, תדע לך, מה שחיפשת שם זה היה את אור השם. אתה חיפשת שם את התענוג של הקדוש ברוך הוא. ולא רק זה, הקדוש ברוך הוא אומר, באמת אני הייתי שם, ולא היה שם שום דבר אחר, אני בעצמי הייתי שם, זה התחפושת לרב חובה. רק מה, שנדע שאי אפשר לקפוץ למקום הזה, אלא באמת, קודם כל, היא עברה את כל הסיבוב. וכשהיא הגיעה הביתה, היא חזרה בתשובה. זה שהיא חוזרת הביתה, זה מבחינה שהנשמה חוזרת בתשובה, שאדם חוזר בתשובה. אז קודם כל, מספרים ומתחרטים, למה הייתי צריך לעבור את כל הדברים האלה? בצער, בכאב. כאשר, כתוב בסיפור, שראה בעלה את צערה ואת ההתמרמרות שלה, למה היא הייתה במקום הזה, כשהקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו כל כך מצטערים, למה היינו צריכים להיות במקומות כאלה, ואז הקדוש ברוך הוא כביכול מוריד את התחפושות, מגלה לנו את האמת, ואומר לנו, תדעו לכם, איפה שהיית, אז אני הייתי שם. זה הכל, אתה תמיד חיפשת אותי, לא חיפשת בכלל שום דבר אחר. הבאתי אותך לכל המהלך הזה. אבל נזכור, תמיד צריך את שתי הדרגות. קודם כל, לחזור בתשובה, שזה נקרא ממדרגת היראה, זה כפשוטו, לחזור, להצטער על זה שהיינו במקומות לא טובים. אבל אם אדם זוכה ומעמיק בתוכו את הצער הזה ואומר, השם, לא יוש, צער זה למה הייתי רחוק ממך? למה הייתי צריך לחפש את החיות שלי בכל מיני שטויות ודמיונות, שגם עברתי שם, זה הכל שטויות ודמיונות איפה שכל הדברים האלה. כשאדם מגיע לעומק ההתמרמרות בתוכו מהנקודה הזאת, יש שלב שהקדוש ברוך הוא מוריד את מסיר את הווילון. אומר לו, בני היקר, לא היית בשום מקום. היית איתי בכל מקום. זה בוא אל פרעה, כמו שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, בוא אל פרעה כי אני הרבדתי את ליבו. אז זוהר הקדוש אומר, בוא אל פרעה, מה היה צריך להגיד לו? לך אל פרעה, לך מבעלה, לא בוא מבעלה, לך אל פרעה. אומר, בוא איתי. כל מה שאתה הלכת לפרעה, תדע לך, כל ההליכה לפרעה, הצדיק זכה להשיג את זה, זה היה יחד עם הקדוש ברוך הוא. זה נעשה בירור עומק התשובה, לכן חז"ל מחלקים בכללות את התשובה לשתי דרגות, תשובה מיראה ותשובה מאהבה. תשובה מיראה, אנחנו עדיין אין לנו את עומק ההשגה הזאת, אנחנו דיברנו מזה, אבל עדיין זה לא בתוכנו, עדיין בליבנו. רק יודעים את זה כתמרור בדרך. קודם כל אדם צריך לראות שיש לי רצון נגד התורה, נגד הקדוש ברוך הוא, להצטער על זה, לבקש רחמים, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה. עיקר התשובה זה שאדם, עיקר התשובה מיראה, זה שאדם מזהה בתוכו רצונות מנוגדים לרצון של הקדוש ברוך הוא, והוא מצטער על הדבר הזה. זה עיקר התשובה.
להבחין שיש בתוכנו דברים מנוגדים, ואז אנחנו מבקשים, והקדוש ברוך הוא רחמים וסליחה, ותעזור לי לא להיות במקום הזה, זה עיקר העבודה של התשובה. יש עוד פרטים בתשובה, אבל הפנימיות, הלב של התשובה זה הנקודה הזאת. ואז אם אדם זוכה ללכת עם זה, אז מתחילים להתחיל, לאט לאט מתחילים לגלות לו, תראה, כל מקום שהיית, בכל מקום שעברת, קודם כל הקדוש ברוך הוא מתחיל לגלות את זה לאדם. אני שלחתי אותך לשם, ויש כזאת דעת לראות שבעצם הכל זה היה מהלך של הקדוש ברוך הוא. יש מקום כזה, ואז האדם מתחיל להגיד, רגע, למה שלחת אותי למקום הזה? כדי לגלות לך שמעולם לא רצית שום דבר אחר, ואז עצם החוויה הזאת, עצם המעבר הזה בהרגשה הזאת, זה יוצר בעצם את הקרבה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא. וזה המתנות שהבעל נתן לה כדי לפייס אותה. לבחינת, נקרא קישוטי קלה. ומה שהאדם מקבל כתוצאה ממה שעובר בעולם הזה. אז זה למעשה, לכן הוא ברכו כולם, וזה בעצם גזירת הבריאה. זה רצון הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, שנעבור את כל הבחינה הזאת. ברוך אתה, ברוך אדם שהכל יום לא. בעניין הזה יש עוד היבט בנקודה הזאת, באותו עניין, אבל עוד זווית של הסתכלות, בפרשת השבוע שנקרא בשבת בעזרת השם, בפרשת בשלח כתוב, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פשתים כי קרובו. על פי הפשט זה, בירותה מלחמה ושבו מצרים. זאת אומרת, בפשטות, אם ילכו דרך ארץ פשתים, רק לדעת מצד המפה הגיאוגרפית, ממצרים לישראל, כל עם ישראל יכול להגיע בשלושה ימים. הולכים לאורך רצועת החוף, זה מדרום לצפון, דרך ארץ פלישתים, זה היום רצועת עזה, אשקלון, ומגיעים כבר לארץ. לא נחם, לא הניג אותם, הקדוש ברוך הוא במקום הזה כי קרוב הוא. הסיבה בפשט, שכתוב במדרש, שחזל אומרים, מה שמביא את זה, זה שעדיין הם לא מורגלים בענייני מלחמה, לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה להביא אותם למציאות הזאת. באמת, על פי הפשט, התשובה הזאת היא קשה מאוד. מדוע היא קשה? הרי, הוא לא הביא אותם, אלא, ועשב אותם דרך המדבר, דרך ים סוף. מה קרה שם דרך ים סוף? קודם כל היה כבר, המצרים רצפו אחריהם. מיד אחרי שחצו את ים סוף, מה קרה אחרי זה? מלחמת המלך. מה בעצם הרווחנו בזה? מה הרווח היה בעצם? שהקדוש ברוך הוא לא קרתנו מקרוב. מה לי המלחמה עם הפלישתים או עם המצרים ועם המלך? מה, הם יותר טובים, המצרים והמלך יותר טובים? זו מלחמה יותר קלה? נהפוך הוא. האומות הכי קשות היו מצרים והמלך. לכן, יש פה התבוננות קצת לעומק הדבר, מה הסיבה? יש ספר שהוא מאוד יסודי בחסידות, שנקרא פרי הארץ. המחבר זה רבי מנחם מנדל ממתבסק. הוא היה מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' היה מנהיג החסידות אחרי הבעל שם טוב, והפרי הארץ היה אחד מגדולי התלמידים שלו. רק שאין לנו מושגים מי היו תלמידי, מה זה נקרא להיות מגדולי התלמידים של המגיד, רק נגיד מי היו התלמידים. מי היה יחד עם פרי הארץ בחבורה, והוא היה נקרא סקן החבורה. התלמיד הגדול ביותר. זה היה רב לויצקי מברדיצ'ב, נועם אלימלך, רבי זושה, בעל התניא, ועוד הרשימה. זה שם הוא היה מגדולי התלמידים, פרי הארץ. והוא כותב בפרשת בשלח, הוא שואל את השאלה הזאת, פרי הארץ, ואז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא אמר, בוודאי שאם אני אכניס אותם לארץ, בוודאי שכמו שהם עברו את המלחמה של מצרים והמלאק, יכולים גם לעבור את המלחמות של הפלישתים או מה שיהיה בארץ, עם הכנענים, וכמו שעשיתי להם ניסים פה, אז אני אעשה להם ניסים פה, יעברו את הניסיונות, ייכנסו לארץ, ובזמן קצר, יהיה שלום בארץ, עם ישראל יתנחל בארץ, וישבו איש תחת גפנו ואיש תחת עינתו, ומה הקדוש ברוך הוא אומר, ככה אומר פרי הארץ, מה הקדוש ברוך הוא אומר? אני מתגעגע על הצעקות שצעקו אליי בשעה שהם היו במצרים. יהיה חסר לי, אני אביא אותם לארץ, כל אחד יקבל חצי דונם בית עם עוד דונם שטח אדמה, והתחתנו ילדים, הכל בסדר, בוודאי, ישמרו תורה ומצוות, הכל יהיה בסדר. אבל איפה הצעקות שלהם? איפה אני מתגעגע לצעקות שלהם? ועל זה, כמה מביא פרי הארץ, ועל זה הקדוש ברוך הוא אומר,
יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה, הרי נתמרח השמינית קולך. אני מחכה לקולות שלך, ושל יונתי, זה כנסת ישראל, זה אנחנו, זה אני מחכה לקולות שלכם בסתר המדרגה. שאתם בהסתרת פנים, אתם צועקים אליי, אתם מדברים איתי, אתם מספרים לי כמה קשה לכם, הריחוק שלכם, אני כל כך אוהב את הקולות האלה, לא רוצה להביא אתכם ישר לארץ ישראל. ככה כותב, הוא אומר, ולכן לא נחם דרך ארץ פלישתים. לא רצה להכניס אותם במהירות לארץ. זה, ומובן שיש מדרש מפורש שאומר כדברי פרי הארץ. התורה יש לו 70 פנים, וזה בדיוק פן נכון, אני יודע שזה אחד הפירושים האמיתיים של הפרשה. לכאורה צריך להבין למה הקדוש ברוך הוא מתגעגע לצעקות האלה. מה, וגם, הרי אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא אוהב את הצעקות, הוא כוסף לצעקות האלה. בסדר, האהבה של הקדוש ברוך הוא, יש אהבה לקדוש ברוך הוא, יש געגועים לקדוש ברוך הוא, אבל ודאי שזה לא במושגים שלנו. צריך תמיד להתעמק, כשמדברים על רגשות של הקדוש ברוך הוא, זה לא ודאי כפשוטו כרגש אנושי. לא שזה, זה גם רגש אנושי כפשוטו, אבל ודאי שיש בזה עניין עמוק מאוד של התבוננות ברגשות של של הקדוש ברוך הוא. היסוד הזה, אפשר לראות את זה בעוד צד, מה השאלה הזאת, כתוב, חז"ל אומרים, מדרש ידוע, הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתן של צדיקים, המדרש אומר, למה האבות והאימהות היו עקרים ועקרות? כי הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם של צדיקים, הוא רצה את התפילה שלהם, שהתפללו על ילדים, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ורחל, הוא רצה את התפילות האלה. לכאורה, המדרש הזה הוא לא מובן, לכאורה הוא לא מובן, למה? אנחנו מדברים על האבות ועל האימהות הקדושים, ולו היה קורה מציאות שאברהם היה בן 30 ושרה הייתה בת 20 והם היו ילדים את יצחק. בואו לרגע נתבונן. אברהם ויצחק לא היה להם רגע אחד בחיים שהם לא היו כל הזמן בדבקות ובתפילה לקדוש ברוך הוא. אברהם ויצחק, יצחק ושרה, יצחק ורבקה, זה הרי האבות, הם המרכבה של הקדוש ברוך הוא. הם היו בדבקות כל כך גבוהה, שאין לנו שום השגה בכלל במדרגתם. ודאי שכל היום הם היו רק בתפילה ובתורה ובקדושה נוראית, בין אם היה להם ילדים ובין אם לא היה להם ילדים. גם אם הם היו יולדים הכל בזמן, כגון לאה. לאה, שילדה, לא היה לה את ההכרה. מה, מי זאת לאה? לאה זה עמוד התפילה, עיני לאה רכות. והקדוש יפעלה את כל העולמות בעניין של התפילה שלה. אז למה הקדוש ברוך הוא צריך לצער ולהביא את האבות והאימהות למצב של שיהיו עקרים, כי הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים? גם ככה היה מתפילתם של הצדיקים. אז מפה אנחנו רואים, התשובה לשאלה היא נקודה מאוד עמוקה. לא דומה תפילה של אדם בעולם הזה שבא ממצוקה לתפילה שבא מתוך הרחבה. זה עניין אחר לגמרי. לכן הלשון הזאת, מתאבל לתפילתם של צדיקים, מתאבל לתפילות שלהם בשעה שהם נמצאים במצוקה. זה לא סתם שחסר להם, הם היו מתפללים בכל מקרה, האבות הקדושים. אבל תפילות שבאים מתוך מצוקה, זאת המצוקה בעולם הזה, למעשה יוצרת מציאות חדשה לגמרי. זה מציאות חדשה לגמרי, יוצרת המצוקה בעולם הזה, שאי אפשר להתפלל, אי אפשר להתקרב, אי אפשר להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מתוך מצב של מצוקה, מתוך מצב של הרחבה, כמו מתוך מצב של מצוקה. זה צריך לדעת. לנושא הקדוש ברוך הוא ברא את המצוקה בשביל ההתחברות הזאת. ולכן, כשאנחנו עוברים את ההסתרה, שזה היער, זה מה שרבנו אומר, בדרך בריחתם עברו דרך איזה יער. אמרנו, היער זה ההסתרה והמצוקה של העולם הזה. היצר הרע בא, ובכל, באין ספור דרכים, מנסה להכביד את ליבנו באופנים כאלה, ונכניס לנו דעות כאלה, שנתייאש, שנעזוב את הכל, אבל אחד העבודות שלנו כנגד זה, זה להתבונן, אמנם להיות במצוקה זה לא נעים, ואנחנו כולנו מקווים ורוצים וצועקים כבר לקדוש ברוך הוא, שבאמת יגאל אותנו מכל המצוקות, לא רק של עכשיו בכלל, אנחנו כבר מצפים, באמת עברנו כבר הרבה, אבל על כל פנים, כל עוד יש את העניין הזה של המצוקה, צריך את ההתבוננות הזאת, להבין מה אנחנו מרוויחים על ידי זה שאנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא מתוך המצוקה. מה זה להתחבר? לחשוב עליו, לדעת שהוא קיים, לדבר איתו, שדל בכל אופן בתוך כל מה שעובר עלינו, לעשות איזו התבודדות, תיקון הכללי, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא.
ודאי, ודאי שכן, ודאי. אדרבה, הצדיקים טענו תמיד שהמידות והתאוות המיותרות זה עיקר המצוקה של העולם הזה. וגם, ודאי שכן, ודאי שכן. כל מין של מצוקה בזה. אם זה משהו בא, אומרים ככה, זה המצוקות שבאות מבית ומחוץ. מבית זה מהנפש, זה מידות, זה שיגונות, בלבולים, ומבחוץ זה מה שלא יכולנו. אז אנחנו יוצרים על ידי זה חיבור שאי אפשר להתחבר בשעת הרחבה. צריך לדעת את זה. זה מציאות שאי אפשר, להשיג אותה מתוך הרחבה. הבן אדם כותב בלקוטי הלכות שהדור האחרון זה דור העניים. העניות בממון זה די רואים שזה די מתקיים בנו. הוא אומר, אבל זה עניות כפולה, זה עניות בממון ועניות בדעת. אז הבן אדם זה בהלכות תפילת מנחה הלכה זין, ושם הרבי נתן, זה אחד ההלכות הנפלאות ביותר בליקוטי הלכות, הרבי נתן כותב שאיזה קרבה הקדוש ברוך הוא, האדם משיג עם הקדוש ברוך הוא בשעה שהוא אני בדעת. צריך לדעת, זה לא הזכויות, זה לא המעלה, עצם העובדה שאני, יש לו את העניות הזאת, אני בדעת, וכל שכן שעובר עליו בעולם הזה, מצד הגשמיות של העולם הזה, מה שעובר עליו, אז הוא אומר, הקרבה והרחמים שמתעוררים על האדם, אין לשאר אותה. כך הוא כותב שמה, שאפילו האבות הקדושים לא השיגו את הרחמים שיהיה על הדור האחרון. זה, רבי נתן כותב את זה. זה בסוד ה... מנחה, הסירית היפה סולת, זה נקרא מנחה שבאה בדלי דלות, וכל הקורבנות זה הכל מהלכים רוחניים שאנחנו נמצאים בתוכם, ואנחנו מתקנים אותם. כל קורבן זה סדר שלם של מציאות. רוחנית, אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא גילה בברית בין הבתרים לאברהם אבינו את כל הקורבנות כולם, ובמדרש כתוב, וסוד העשירית, יפה סולת, זה לא גילה לאברהם אבינו. כך כתוב במדרש רבה. אז רבי נתן שואל, למה הוא לא גילה לה? הוא אומר לו שסוד הקורבן הזה, זה הקורבן שבא בדלי דלות, זה הדור האחרון, שיש לו דלי דלות רוחנית, והרחמים והאהבה שמתגלית לדור הזה, אומר, אפילו לאברהם אבינו לא גילה את הסוד הזה. אומר, זה רק הצדיקים של הדורות האחרונים הוא גילה להם, כי הם שייכים לדורות האלה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.